אצלנו יש הרבה אמונה בבחירה של הילדים. אז כבר מהרגע שהילדים מגיעים בבוקר לגן, הם בעצם יכולים לבחור איפה הם הולכים לשחק, לעבוד. פינת משק בית שלנו פתוחה, ומי שרוצה יכול לגשת, להתחיל פעילות, משחק. בדרך כלל אפשר לראות את הילדים ככה או בקבוצות, מתארגנים לקראת, מחליטים מי משחק עם מי. יש שם איזשהו שלב של דיאלוג, של דו-שיח כזה, אחד עם השני. מחליטים מה הם רוצים לבנות, מתכננים איך. אנחנו משתדלים להוסיף מלבד האביזרים היותר רגילים, שיש קוביות, בדים. אז אנחנו משתדלים להוסיף עוד דברים, למשל לכאן, חלונות כאלה, עם וילונות שהן תוספות לבנייה, או גלילים, או עוד כל מיני סוגים של אביזרים שמעשירים את המשחק. ואז ככה הילדים מתכננים לעצמם, מתחילים לבנות. אם זה בקבוצה, ראינו קבוצה שבנתה פה אופנוע ים, שכבר כמה פעמים הם בנו אותו, הם מאוד אוהבים. כנראה בעקבות חוויה של אחד הילדים. אם ילד רוצה לבנות לעצמו, הרבה פעמים הוא תוחם בנייה. עם קירות, יש לנו מין לוחות פוליגל שהם אוהבים לשים בתור גג. ואז הילד יכול להיות או לבד או עם חברים ככה בתוך מבנה קטן. יש לנו אזור שהוא בנייה יותר חופשית, עם קוביות קטנות, עם חיות קטנות, ושם הרבה פעמים יש הרבה עולם דמיוני שיוצא. מאוד מעניין להסתכל, להקשיב למשחקים של הילדים, לדברים שעולים מתוך הפעילות, איזושהי הצצה לעולם הרגשי שלהם. בגלל שראינו שהגן שלנו בעצם מורכב מחלל אחד, והרבה פעמים הילדים מבקשים לעצמם איזשהו אזור יותר קטן ושקט, אז תלינו וילונות למעלה, וכשהם רוצים קצת חיץ כזה, הם פותחים את הוילונות ובעצם יוצרים לעצמם מעין חדר קטן, חלל קצת יותר סגור.